Ronaldinho del Pelé הוא ג'ינגל אחרון. הרומוטק, מה העניינים? האם אתם מוכנים למחנה אחרון שבו המנים שרים? חניכים חניכות באים ליער לוי, השנה חוגגים מחנק ספרי ילדים. הרסתי את התיק ולבשתי את הח"כים, חכה כבר לכימים לשים את הקקי. מחנק, ענק, ילדה רוצה ממתק. לקחתי את החבל, עליתי לגובה, נועה אמרה לי לשים את הכובע. תזיז, תגוף, מחנק יהיה טירוף. מחנק ספרי ילדים עולים. מחנק ספרי ילדים עולים. במחסן יש שם פיל, חדר אוכל יש חזיר, ובשער יש נסיך, שייכים לו מנסבים. אספתי את החבר'ה, ישבתי בצל בבנייה הגדודית, אני לא מתעצל. תזיז, תגוף, עדן תביא טבור. לקחתי את המזרון, את הסקש קיפלתי, מכתבים מפליקס קיבלתי. תזיז, תגוף, כולם הולכים לעוף, עולים מחנק ספרי ילדים עולים. מחנק ספרי ילדים עולים. לא ישן בלילה, לא מפסיקה התרגשות, איזה באסה שהשנה אין תחרות. עדיין מזיעים את הידיים, מחסלים כביתות כיבויים שיהיו פה מתקנים. בתורן יש ארנב שלכולם יש לך מכתב, וציפור הנפל מחרבנת לי על הגב. 3 חזירונים מעז הם מפחדים, כסתים ממנו בית הם בונים. מחנק ספרי ילדים עולים. מחנק ספרי ילדים עולים. ובר בעלי, כבר שבועות יצאת אל המלחמה ולא חזרת. אמא, איפה החלב? חלב, אמא! חלב, חלב, יא חלב. היי צופית. אתם לא מבינים מה קרה לי. מחנק ספרי ילדים עולים. מחנק ספרי ילדים עולים.